שלום אנשים, לי קוראים רון, ברוכים הבאים לערוץ שלי. זה הסרטון הראשון שלי, אז מה שבעצם אין לי בעצם נושא לדבר עליו, אבל עדיין אני מרגיש שיש צורך שאני אפתח ערוץ על מנת שאנשים יוכלו להבין שאנשים יוכלו להקשיב לי ולהזדהות איתי, ובעצם אני רוצה מאוד לעזור לאנשים. אני רוצה לגרום להם להבין שהם לא לבד, שיש הרבה דברים שהם חווים, שזה נורמלי לחלוטין. הדברים האלה לא עושים אתכם משוגעים, וגם אם כן משוגעים, אז בואו נהיה משוגעים ביחד. טוב, אז בכללי, אין לי שמץ של מושג על מה אני רוצה לדבר. לבשתי את החולצה הזאת במיוחד בשבילכם. פעם ראשונה ראיתי אותה בארון שלי. כאילו, לא שאני לא אוהב, כן? יש לי מלא שטויות. טוב, אז ככה. מה שבעצם הנושא הכי חשוב, לפי דעתי, שהכי קשה לשתף אותו החוצה. ממה שאני ראיתי בקרב רוב האנשים בעולם, בארץ יותר נכון, זה נושא של חברות בין אנשים. הרבה אנשים הרבה פעמים מתביישים, לא לוקחים צעד, נכנעים למחשבות השליליות שלהם. אני אומר את זה כי אני בעצמי גם עושה את זה ומודע לזה. זה לא משהו חדש, אבל הרבה אנשים חושבים שזה לא בסדר ברמה מאוד קיצונית. אז הם לא משתפים את זה באף אחד, עם אף אחד. ואני מאמין שזה משהו שכן צריך לשתף. על מנת כן להתגבר על הפחד הזה. וכן להבין שהרבה דברים הם פשוט דברים שאתה חי אותם. וצריך לעבור אותם. יש עכשיו את הסטרימים האלה, אנשים שפשוט אוכלים. אוכלים וצלמים אותם. למה יש לזה צפיות? כאילו, למה לי לצפות בזה? זה פעולה טבעית של בן אדם. הוא אוכל. כאילו, שפו, כן? כאילו, יפה שזה ככה יתקדם. אבל אני ספציפית לא מבין מה יש לצפות בזה. אולי זה הפטיש שלכם, כן, לא שופט. טוב. לא שופט. לא. טוב. יש גם את האנשים שהם מציירים. אז אני אראה לכם את הכישורי ציור שלי. מה אני אצייר? אני אצייר את בובספוג. יש לי מלא דברים של בובספוג, יש לי בובת לפי טפי כזאת, לא יודע אם רואים? הנה, לפי טפי אני קורא לדברים האלה. יש לי כרית גם.
both song it's life. It's life. בואו נראה. אז נתחיל בעיניים. באף, בפה המטורף, לחיים, נקודות, נקודות, שתי שיניים ענק, וואי, עשיתי לו שיניים שפיץ, ו... שיניים כאן, קצת יותר מדי שיניים אני עושה לו. יצירת מופת. אני בן אדם כל כך מוכשר. אתם לא מבינים כמה אני מוכשר. טוב, אז אני יודע שלא היה לי הרבה דברים לדבר עליהם. ואני פשוט רוצה להוציא דברים. פשוט להתבטא. מקווה שגם אתם תרצו בזה. כן? טוב, אז אני אסכם את זה ככה. הסרטון הראשון שלי. אני לא יודע אם אני אעשה סרטונים נוספים. אני מקווה שכן. בינתיים מה שיש לי להגיד לכם זה שאתם, שוב פעם, לא לבד. יש הרבה דברים בעולם הזה שנשמעים לנו לא הגיוניים ולא נורמטיביים ושהם לא משמחים אף אחד לשמוע אותם, כאילו את הצרות שלנו. אבל פאק איט, תנו לזה לצאת, תנו לזה לחיות, תנו לזה להתבטא ממכם. אני אומר את זה כבן אדם שבאמת סגר את עצמו במשך שנים. אני לא מאמין את ההתקדמות עכשיו שאני בחודש כמעט. אני מרגיש ממש אחרת. ממש אחרת. וזה מאוד משמח אותי. מאוד משמח אותי כל העניין הזה. ועל הדרך קצת יש חששות. אבל תמיד יש חששות. ואם זה יכול להוביל אותי למקום יותר טוב, וכפי שזה נראה זה מוביל אותי למקום יותר טוב, אז למה לא?